בשעות שאת נרדמת, מי שומר על החלום? זה לא קל להיות בסדר כשגרים בתוך ארון. כל אחד היום יודע שאיתך הכל אחר, וזה לא ערוץ הטבע, אין חיה כמוך יותר. איך עוד לא נולדת פעם, מי ימציא אותך עכשיו? תילחמי עם השיניים את הרגע הנחשף. את תראי כשאת תשירי את עצמך מבלי לחשוב על מה יגידו כל האלה שלימדת לאהוב. בסך הכל התחלת הפוך, תמיד את מאחרת, בנית סביבך הכל נמוך, עכשיו את ממהרת. יש מיליון סיבות ללא, חפשי עכשיו את מה שכן, את כל מי שרצית להיות, ידעת מה לתקן. איך עוד לא נולדת פעם, מי ימציא אותך עכשיו? תילחמי עם השיניים את הרגע הנחשף. את תראי כשאת תשירי את עצמך מבלי לחשוב על מה יגידו כל האלה שלימדת לאהוב. אז בשעות שאת נרדמת, תחבקי עצמך חזק, את אחת שמאושרת גם אם קצת עכשיו לבד.